לפני שנה סערה המדינה בעקבות אירועי תפילה בהפרדה מגדרית שנערכו ברחובות תל אביב ביום הכיפורים. כעת, כשחגי תשרי עומדים בפתח, הנושא מתחיל לצוף שוב וממקום לא צפוי. לאחרונה הכריע בית המשפט בנוגע לפשרה בין עיריית תל אביב והזמרות דינדין אביב ושרון רוטר בנוגע להופעה לנשים בלבד שהן ביקשו לערוך במרכז עיניו בתל אביב, מטרים מבניין העירייה. נמצאות איתי באולפן מלכי רוטנר, מנהלת שותפה במכון החרדי לדמוקרטיה. שלום מלכי, תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו. שלום. ומצטרפת אלינו גם יעל יחיאלי, מייסדת מיזם 50-50. שלום גם לך יעל. שלום. ובזום מצטרפת אלינו הזמרת והיוצרת דינדין אביב. שלום גם לך דינדין, תודה רבה שאת מצטרפת אלינו. שלום, תודה רבה. אז בואי רגע נחזור ככה למקרה שתיארתי, ותסבירי לנו את ההחלטה שלכן, שלך ושל שרון, להגיש תביעה בעניין לבית המשפט. אוקיי, אז באמת לפני שנתיים, שרון הגישה בקשה עבור מופע משותף של שרון ושלי עם האימהות שלנו, ומה שקרה זה שקיבלנו, וביקשנו שזה יהיה מופע שמיועד לנשים בלבד, וקיבלנו תגובה שזה לא יכול להתאפשר ברמה התפיסתית של העירייה ושל המרכז, וזאת לא הפעם הראשונה ששמענו ככה את הדברים האלה, והרגשנו שדי, צריך לטפל בדבר. אז פנינו לצופנת נורדמן, והיא הגישה איתנו ביחד פנייה לבית משפט, כדי בעצם לסדר את הדבר בצורה ברורה יותר. כן, כי אנחנו הרי, המקום שבו ביקשתם להופיע הוא מרכז עיניו, שהוא בעצם שייך לעיריית תל אביב, וככה הפרטים הם שקיבלתם, כמו שאת מתארת, תשובה תפיסתית, שמרכז עיניו לא מעוניין לקיים אירועים בהפרדה, אבל גם יש צורך באישור טכני של העירייה בשביל לקיים אירוע כזה, ואז באמת הגעתם לפשרה בין הצדדים. תספרי קצת איך הפשרה הזו נראית בעינייך. זאת לא פשרה, מבחינתנו זאת הסכמה לקיים אירוע. הם הסכימו פשוט לרשום שזה ערב העצמה לנשים, ואנחנו מאמינות שהאינטליגנציה הגברית, הפשוטה והתמימה, תבין את הסימון. ואם הסכמנו להגיע, כן. זה כאילו הפשרה, בעצם זאת הסכמה. מבחינתנו זאת לא פשרה, זאת הסכמה, הם הסכימו להניח את זה ככה. תראה, אנחנו הבאנו לעירייה ראיות שבעצם הם מקיימים כאלה אירועים, שהרבה אירועים בעיריית תל אביב שמתקיימים על בסיס של ערבים לנשים בלבד, הם פשוט לא תחת השביס, הם לא תחת הכותרת של נשים דתיות. כלומר, ומבחינה עקרונית אני חושבת שיש להם בעיה שנשים ייפגשו ביחד ויעשו רק נשים דברים וכו'. ברגע שזה בעל בסיס עדתי כעיקרון, אז נראה לי ששם, פה תמון הכלב. ואם בכל זאת, כשבאמת תקיימו את ההופעה, יגיעו אליה גם גברים, אולי באמת כמחאה, איך את תתנהלי מול זה בפועל? אם יגיעו מספר לא גדול של גברים, אני יכולה להופיע מולם, בגלל שהם בעצם קצת לא נחשבים, אני קצת אתייחס אליהם בצורה אווירית, גם הלכתית יש לי על זה הלכה והיתר, מאחוז מסוים זה יהיה בעייתי, אני די נראה לי אוכל לדעת מראש לפי שמות הכרטיסים, ואם לא תהיה לי ברירה, לצערי, אני אפילו לא רוצה להגיד מה יקרה אם. אני צריך אבל לבטל, אני לא אוכל לעלות לבמה. אוקיי, אז דיני, תישארי איתנו, ובואי ניתן ליעל ולמלכי להגיב על הדברים, ואז גם נשמע את התגובה שלך לתגובה שלהן. יעל, נתחיל איתך כשאת שומעת את הדברים של דיני, את השקפתה. אנחנו באמת רצינו לבוא ממקום של הבנה, לא ממקום של כפייה, אוקיי? לכן בעצם הגענו להסכמה, ואנחנו לא מרגישות שצריך לחוקק פה משהו. אנחנו מדובר במדינת ישראל, מדובר במדינה יהודית, זה מעוגן בהלכה. זהו, לכן הגענו לנקודה הזאת של להבין את הדברים, להסכים על הדברים, ולבוא בדרכי שלום ולא בדרכי מלחמה. אז במסגרת אותם דרכי שלום, אני חושבת שכדאי שבאמת ננהל את הדיון הזה ונשמע את התגובות, ואז גם תוכלי להגיב עליהן. יעל, שאת שומעת את הדברים של דינדין. קודם כל, אני חושבת שכל אחת ראוי שתשיר בכל מקום שהיא רוצה. אני חושבת ש
הטבע או האלוהים נתן לכל אחת מאיתנו קול, לחלקנו קול יפה, לחלקנו פחות, אבל לכל מי שיש קול יפה, היא צריכה להשמיע אותו בציבור. והציבור יכול ליהנות מהקול שלה, אז אני שמחה. להבנתי, מה שקרה שם זה שיש חוק שאי אפשר במדינה דמוקרטית, במקום ציבורי, לעשות, להחליט, את יכולה לקנות כרטיס, אתה לא יכול לקנות. ואי אפשר במדינה דמוקרטית להגיד למישהי, את לא יכולה לשיר. דרך אגב, לפני שבועיים עבר חוק באפגניסטן, שאוסר על נשים לשיר. זו תפיסה דתית של מדינה שהייתה פעם יותר דמוקרטית, והיום היא מדינה דתית, שאומר שאסור לנשים לשיר במרחב הציבורי. אבל תגיד דין דין, ותכף אולי תוכל להגיד בעצמה, שכאן דווקא הן כן מבקשות לשיר, פשוט נכון. בתנאים שהן מציבות ושנוחים להן לפי ההלכה. אז אני לא מתווכחת עם ההלכה, ואם מי שבוחרת לשמור הלכה, אני מכבדת את זה. כל בסדר, הדיון כאן כולו הוא על המרחב הציבורי. עכשיו, בגלל שהמתקן הוא מתקן אירוני, הרי אם היא הייתה באה לזאפה הרצליה, בסדר, זאפה הרצליה זה מקום שהכספים שלו הם פרטיים, הוא בעל עסק. עכשיו, גם בבעלי עסקים פרטיים יש בעיה של אפליה. אבל במקום ציבורי, במקום שבו תושבי ותושבות תל אביב, הם מממנים את מרכז עיניו. כן. בסדר? אז בגלל שזה מקום ציבורי, ולכן אני לא מצליחה להבין את הפשרה. כלומר, אני מבינה שהעירייה התפשרה על החוק. אוקיי, מעניין שעירייה מתפשרת על חוק. אבל על מה הן התפשרו? עכשיו אני מבינה ממה שדין דין אומרת עכשיו, זה שהם בעצם התפשרו שאם גברים יקנו, וגם לא הבנתי לפי האחוז, כאילו ההלכה משתנה אם זה שני גברים או 20 גברים או 200, כאילו איפה עובר כאן הגבול? לא הבנתי את הפשרה מהכיוון הזה. ומלכי, כשאת שומעת את הדברים, גם את הרצון של דין דין ושרון להופיע בצורה שנוחה ומתאימה לאורך החיים שלהן, וגם את הדברים של יעל, איפה הרצון הזה פוגש את החוק ומבנה ציבור, מה את חושבת? קודם כל, אני אישה שומרת הלכה, כמובן, אני מחויבת להלכה, ומהצד השני אני רוצה להגיד, אני חיה במדינה דמוקרטית, אני מתה מפחד אם חלילה מה שיתווה, כאילו דין דין אמרה, אנחנו חיים במדינה שכתבתי לי כדי לדייק, מעוגנת בהלכה היהודית, אני מאוד מקווה, עד כמה שאני יודעת זה לא נכון, ואני מאוד מקווה שזה לא ילך לכיוונים האלה, אין שום מניעה לי כבן אדם דתי להשתמש בקול שלי איפה שאני רוצה, יש בעיה מאוד מאוד גדולה אם מדינה תתחיל להגיד למי מותר להשמיע את הקול ואיפה, כאישה דתייה, כאישה חרדית, זה הדבר שבעיניי הכי מסוכן. יחד עם זאת, אני כן חושבת שיש במופע לנשים שהוא לא מתקיים בתוך מבני ציבור, שהם שייכים לציבור, ששם כמובן חייבים לשמור על הזכויות עבורנו, כאילו עבורנו כאזרחים בתוך המדינה, כאזרחים ואזרחיות, חייבים לשמור על הזכויות בהם. יש משמעות להופעות לנשים בלבד. אני משתתפת בהופעות כאלה, אני נמצאת המון בחברת נשים, יש לי מזה המון המון כוח ועוצמה. אני חושבת שהנקודה פה זה באמת, האם איזשהו כוח מכתיב את זה? האם מעבר לרצון החופשי שלי ולמחויבות הדתית שלי, יש משהו שגורם לי לפעול למרות שאני לא מאמינה בדבר הזה? והאם מחר אני אהיה מחויבת אפילו בתוך הרחוב החרדי שלי לעשות דברים שהם הרבה מעבר לגבול שאני הצבתי לעצמי מבחינת השמירה הלכתית שלי. ניגע בנקודה הזו עוד, אבל קודם דידי אני רוצה לתת לך כמובן את ההזדמנות להגיב על הדברים וגם אצרף שאלה קטנה, האם מלכתחילה פניתם למרכז עיניו בגלל שהוא שייך לעירייה? והאם בהמשך, אם זה לא היה ככה מלכתחילה, אלא בדיעבד, האם שקלתן פשוט לקיים את המופע במקום שהוא בבעלות פרטית? אז ככה. קודם כל, השיח פה הוא קצת מבלבל אותי. אני לא לגמרי הבנתי את כל מה שנאמר. ואני חושבת ככה. את תמיד יכולה לשאול, מלכי ויעל שנוכחות כאן יוכלו כמובן להסביר. כאילו, היו כל מיני דברים והיפוכם, ובגלל זה זה בלבל אותי, ואני פשוט רוצה להגיד דבר כזה. אני באה ממקום מאוד תמים ומאוד פשוט. מבחינתי,
השכל שלי לא מבין את ההבדל, אני צריכה, אני מבינה יותר להבין, בין ציבורי לבין פרטי. אני באה לשכל הישר של האנשים. יש פה, מצד אחד אתם אומרים לנו, אתם רוצים שהציבור הדתי יתפתח, מצד שני הציבור הדתי יתפתח, אבל על חשבונו, ולא על חשבון הכלל. אז, וחשבון, וכן מגיע לי שאני יכולה, אני לא אמורה לחזור לבתי הכנסת להופיע בהם. אמרו לי כמה פעמים, אז למה לא תופיעי בבית כנסת? אני אומרת, מה פתאום, למה שאני אחזור להופיע בבית כנסת? כלומר, אני גם מופיעה בבית הכנסת, אבל אני גם רוצה להופיע בצורה מכבדת ומכובדת עבור הציבור, עבור תרבות יהודית, אני רוצה להופיע במקום מכובד ומכבד. אני לא מרגישה שאני גוזלת מהציבור, אני מבקשת נתח קטן מהציבור, מכספי הציבור, על מנת כן לאפשר לי להופיע במקומות גם ציבוריים, ואני מקווה שגם זאפה הרצליה יפנימו ויאפשרו לנו. אני חושבת שאיזשהו זאפה כן מאפשר באיזשהו מקום לנשים להופיע. בכל מקרה, הדיון הוא עקרוני והסברתי, הוא פחות להיכנס לכל הפרטים האלה. אני מנסה פה, אנחנו מנסות להבהיר איזושהי נקודה הבנתית, שקשורה ב... באיזשהו גבול של נשים, של ציבור רחב של נשים שלקח על עצמם, והוא זקוק למרחב גם ציבורי וגם פרטי שיופעל למענו. אנחנו לקחנו על עצמנו גבול, אנחנו כאילו באיזשהו מקום חיות בתוך גבול, בתוך מוגבלות מסוימת, ולהפך אנחנו מחפשות את התמיכה הציבורית, ולא את זה שנבוא ונצטרך להתחנן על מקומנו. כן, אז כן, פה. אבל הם יוכלו להסביר גם יעל וגם מלכי, אם יש לך עוד כמה דקות להישאר איתנו, אבל עוד קודם לכן, כן. הגבול הדק הזה שאת מדברת עליו בין הפרטי לבין הציבורי, את יודעת, אני חייבת להפנות אלייך שאלה שהיא לא שאלה דמגוגית, אלא תחפשי את הערך שאליו אני מכוונת, כשאני מנסה להגיד, האם את תחילי את אותו חופש שאת נותנת לעצמך בבקשה הזו, גם על קבוצות אחרות שאולי פחות מקובל עלייך אורח החיים שלהן? ואת יודעת, הדוגמה הקלאסית היא האם תתמכי בהקמת או השכרת מבנה ציבור באמצע בני ברק למען ערב היכרות עם הקהילה הגאה. אני חושבת ששם אולי יהיה לך קצת יותר פשוט להבין את הפרטי והציבורי. אני לא יודעת, תראי, ברגע שירצו לעשות את זה, זה יהיה ברור שהנקודה היא מחלטית. אני לא חושבת שאני באה במחאה לתל אביב. בתל אביב יש את כל סוגי הציבור. יש גם ציבור דתי. אני לא באה לעיר שאין בה ציבור דתי, אוקיי? אז אני גם מכוונת לציבור הדתי, וגם מכוונת למי שרוצה לציבור החילוני. כמו שבבני ברק יש בעיקר ציבור דתי, כמעט אין ציבור חילוני. אגב, ציבור להט"בי יש בכל מקום, אם את כבר הולכת על מה יש איפה בדיוק, אז את יודעת, דווקא ההכללה במקומה. אני מאמינה שזה ציבור גאה, אבל זה לא חלק מהכלל, חלק מהרוב. בתל אביב אפשר ממש להבין שהציבור מחולק בצורה כמעט שווה, לדעתי. עדיין יש רוב בתל אביב לציבור ליברלי, ציבור חילוני, ואני חושבת שאנשים שמחפשים ללכת להופעות בהפרדה, הם דווקא מיעוט משמעותי, אבל אני אתן רגע גם ליעל ולמלכי להגיב על הדברים, ואז כמובן נשמע אותך שוב. יעל. הבלבול הוא מאוד מאוד מטריד בין הפרטי לציבורי. בסדר? ואני חושבת שמה שדינדין אמרה כאן, זה צריך להדליק נורות אדומות. אחד הדברים המהותיים בדמוקרטיה, זה ההפרדה, מה אני עושה בבית, מה אני יכולה ומה בחוץ. מה נעשה מכספי ציבור? אני כמיזם 50-50 נאבקת רק על כספי ציבור. אני רוצה שכספי הציבור יחולקו 50-50. עכשיו, אם יבוא חברה פרטית והם רוצים לתת את כל הכסף רק לגברים, אין לי מה להגיד, זה הכסף של הבן אדם. אבל הציבור, דברים צריכים להיות מחולקים בצורה הוגנת. וזה שדינדין אביב לא מבינה את ההבדל בין פרטי לבין ציבורי, זה מטריד מאוד, וזה יביא אותנו גם לשאלה עוד מעט לגבי בתי הכנסת. בסדר? כלומר, אין לאף אחד בעיה שדינדין אביב תשאיר למי שהיא רוצה. היא יכולה גם להחליט שהיא מקבלת רק נשים מגובה 1.60 למטר 65. בבית שלה היא יכולה להחליט. אבל ציבור, ההגדרה של ציבור, זה כל אחד ואחת מאיתנו. והחשש שלי שמצטרפת, אני מצטרפת מאוד לחשש שמלכי אמרה כאן, זה שהכללים שאדם פרטי לקח על עצמו, דינדין לקחה על עצמה
שהיא לא רוצה לשיר בפני גברים, זה יהפוך להיות משהו ציבורי. ואז כבר אין פה דד מיד. רגע, רגע, אני מסיימת לדבר. רגע, אני הקשבתי לך לכל מילה. רגע, דינדין, עוד רגע, אני אתן לך כמובן את האפשרות להשיב לדברים. בסדר? הדבר הזה שברגע שזאת מדינה יהודית, אני גרה כאן כי זאת מדינה יהודית. אם זאת תהיה מדינת הלכה, אני לא יוכל לגור פה. כן. בסדר? וההבדל בין יהודית להלכה הלכתית, הוא ההבדל בין הציבורי לבין הפרטי. בפרטי אני בוחרת בחיים שלי מה לקיים בהלכה ומה לא. אז אני אעשה קידוש ואני אסע בשבת. זה ההלכה הפרטית שלי. אם המדינה תגיד לי שאני צריכה לא לנסוע בשבת או לקסות קידוש, זאת תהיה מדינת הלכה ולא מדינה דמוקרטית. כן, ומלכי, איפה הדיון הזה פוגש אותך? כן, לא, זה באמת כאבי בטן, אנחנו באמת צריכות לדבר את זה. אני חושבת שיש פה עוד דבר שקצת מפוספס, כאילו תופסים מרכז של קהילה גאה בבני ברק כהתרסה, ומופע בהפרדה, ששוב, אני משתתפת במופעים כאלה, אבל מופע בהפרדה בתל אביב, שהיא בירת החילוניות, כמשהו שהוא לא מטריס, אלא כמשהו שאמורים להכיל אותו במסגרת הליברליות. בעיניי, או אני חושבת, בעיניי כאילו, זאת התפיסה, הפרדה מגדרית היא התרסה כלפי ציבורים רבים. גם הפרדה ציבורית, הפרדה מגדרית שנעשית כלפיי באזורים מסוימים שהם לא קשורים, לא יודעת, למקומות שהם מקובלים על כולם, כמו בית כנסת למשל, או שירותים, היא גם דבר שהיא נוגדת את הערכים שלי, היא גם דבר שבסופו של דבר אני יודעת שאני מקבלת שם פחות הזדמנויות, פחות זכויות, אז זה לא משהו שהוא רק אמור להכין. את הדברים האלה, מלכי, אני בשוק. תקשיבו, הדיון הזה הוא לא ערכי בעיניי. הדיון הזה הוא מגוחך בעיניי. אתם חיות בטרם. לא, אני חושבת, נינדין, שחבל ללכת למקומות האלה. את מוזמנת להגיב באופן ענייני לדברים שנאמרים. כולנו באמת רוצות לשמוע אותך. בעלי אמר לי, להיזהר, אני בעלי צודק. אני לא מאמינה שאני נוכחת בדיון הזה. אני חושבת שעם ישראל חי, רובו חי בדמיונות. ואני רוצה לרדת מה... בסדר, אז את מוזמנת, אנחנו במדינה דמוקרטית. אין לי פה בסיס. חבל, חבל דינדין שהרגשת שהדיון לא לרוחך. אני דווקא חושבת שניהלנו דיון ענייני. דעתך הושמעה, תפיסתך הושמעה. וגם יעל ומלכי. אתם לא מבינים את הבסיס של הבסיס. לא, פחות במקום של הטפות. אני לא מבקשת להטיף לך ואני מבקשת רק שלא. רגע, וגם אם אפשר לדבר על זה שכבוד הוא ערך יהודי. תכבדי. כבוד הוא ערך יהודי. בכל מקרה, נינדין, אם את רוצה להיפרד מהדיון, אנחנו נודה לך שהצטרפת אלינו ושמעת את דעתך. כן, אני מרגישה שאין לי פה בסיס בכלל... אז תודה רבה לך על הדברים. אנחנו נמשיך מכאן, יעל ומלכי, גם על רקע באמת הדברים ששמענו, וגם לקחת את זה לתופעה גדולה יותר, שיותר אנשים עוסקים בה, ואני כמובן מתכוונת לתפילה במרחב הציבורי, סביב הסערה, בתפילת ככה יום הכיפורים, בכיכר דיזינגוף בשנה שעברה, טבח השבעה באוקטובר בא ותפס את כולנו, ואותם מהומות סביב התפילה נשארו כאיזה זיכרון רחוק מהצרות של לפני המלחמה, אבל מעבר למהומות ומעבר לפרובוקציה, יש שם דיון מעמיק שנוגע בדיוק לדברים שדיברנו עליהם, על הקו המחבר בין הפרטי לבין הציבורי, והנה עוד רגע, יום כיפור מגיע עוד פעם, וגם הסוגיה הזו שוב על הפרק, והפעם היא נידונה בבתי המשפט. ויעל, כשאת שומעת שמעוניינים לקיים תפילה עם מחיצה בהפרדה, דווקא במרחב הציבורי בתל אביב, את יכולה להאמין שיש שם כוונה אמיתית ותאורה פשוט להתפלל ברחוב? לא. כלומר, תראי, מעולם לא התפללו ברחוב. נכון, בתל אביב. מתי זה התחיל? בקורונה. היה בעיה בקורונה. גם בירושלים, אני גרה בירושלים, לא מתפללים ברחוב. מתפללים בבתי כנסת. אנחנו מדינה יהודית. מי מממן את בתי הכנסת? המדינה. בסדר, את הבית כנסת שלי לא, כי אני בית כנסת קונסרבטיבי, אז המדינה לא מממנת. אבל את הרבה בתי כנסת אחרים בתל אביב, העירייה מממנת. בסדר, המדינה נותנת בתי כנסת בשביל שאנשים יתפללו, ואני בעד. שיתנו לאנשים את האפשרות להתפלל.
אני בעד פשוט שיתנו גם לכל הקהילות. כן. יצאו החוצה להתפלל בגלל בעיה בריאותית שהיה צריך להיות בחוץ. גם בתי הספר היו בחוץ, נכון? דברים נעשו בחוץ. יצאו למרחב הציבורי כי היה בעיה בריאותית. הקורונה הסתיימה. הקורונה הסתיימה. זאת אומרת, אין שם צורך טכני אמיתי, יש שם רצון יש 500 בתי כנסת בתל אביב. יש מקום, העירייה גם התחייבה. כל בית כנסת שיש לו בעיה, העירייה תציע מקום מקורה. אני גם לא מצליחה להבין ביום כיפור מה טוב בלהתפלל בחוץ ולא במזגן. כן, אם אתם צמים. למה כל כך חשוב שבמרכז העיר תל אביב, שאני הייתי מספר פעמים בחיי בתל אביב ביום כיפור, זה יום של קדושה, ממש. הרחובות מלאים באנשים, מלאים באופניים, מלאים בסקטים. זאת אומרת, יש איזה משהו כל כך מרגש, אין חוק שאסור לנסוע. אבל בתוך כבוד ואהבה ליום הזה, הציבוריות הישראלית עושה את זה. כן. אז למה צריך דווקא במרכז תל אביב לעשות את התפילה? אתם רוצים להתפלל? יש 500 בתי כנסת, ומי שעכשיו רוצה להתפלל, הוא לא עושה את זה בשביל תפילה, הוא עושה את זה בשביל התרסה ולהגיד שוב, בדיוק כמו הדיון הקודם, זאת תהיה מדינה יהודית הלכתית. כן. לא מדינה יהודית דמוקרטית. חשוב לי לשמוע גם ממך מה את חושבת על תפילה במרחב הציבורי, אבל עוד קודם לכן, בואו רגע נדבר על מה שקרה כאן, שדינדין שמבקשת להופיע בפני נשים, שמעה את הטענות, לא כל כך התחברה אליהן, וכשאת רואה אותה ככה בסערת רגשות מול הדברים שאומרים כאן, מה את מרגישה? לא, אני גם בסערת רגשות, אני מבועלת. אני מבועלת גם מההצגה כאילו תמימה הזאת. יכול להיות שדינדין מגיעה במצב תמים ואומרת, כן, תאפשרו לי עם איזה שהם, לא יודעת, טיעונים ליברליים, ברור שמי שיצגה אותה לא נמצאת בתמימות הזאת, ויודעת היטב שהיא באה למלחמה והיא רוצה את המרחב הציבורי לקחת אותו אחורה ולהפוך אותו להרבה יותר שמרני, הרבה יותר מכוסה, הרבה יותר עם הגבלות. אני גם באינוחות רבה, אבל דינדין בחרה שלא להשתתף בצורה, לא אתך לתאר את זה בהמשך הדיון. ועוד טענה שמתנהל כאן דיון אנטי-ליברלי, זה אם אני לא טועה המילים שלנו. כן, כאילו אני חושבת שלא מבינים אפילו מה המשמעות של המילה ליברליות. ליברליות לא יכולה להכיל כוחות שנלחמים בה ומבטלים אותה. אין פה טענה אפילו שאפשר להתייחס אליה. אני כן רוצה להתייחס לתפילה. אני כמי שגדלה בתל אביב ומכירה ימי כיפור בתל אביב, ואני נורא אוהבת תפילות. אני באמת כאילו, אני חושבת שא' צריך להפריד בין תפילה, שאני חושבת שאם אני אלך ברחוב ותהיה תפילה פתאום, אני נורא, הלב שלי נורא התרומם, לבין איזשהו ניסיון כמעט ציני במהלך הזה. תפילה ביום כיפור בעיניי, כאילו אנחנו מנסים להידמות למלאכים, אנחנו מנסים להיות כמה שיותר פשוטים וכמה שיותר בענווה, ואיזשהו רצון להנחיח את היכולת שלי לצאת למרחב הציבורי בעיר שמי שרוצה באמת, אני מכירה את תל אביב ביום כיפור, צובעים את בתי הכנסת באמת אלפים, ואי אפשר להיות בתאריך הזה מחוץ למזגן, בטח לא בצום, אבל באופן כללי לא נמצאים במחוץ למזגן. זה בעיניי נוגד את המהות של יום כיפור. אני באמת אומרת, אנחנו צריכים להיזהר לא לסנות תפילה, אנחנו צריכים להיזהר מהצד השני, לראות שגם אם אני רוצה להתפלל במרחב הציבורי, זה לא מפריע את הסדר הציבורי, זה לא אומר לבן אדם איפה הוא יכול לעבור ואיפה הוא לא יכול לעבור. מרחב הציבורי כאמור הוא שייך לכולם, אנחנו רואים שבהפגנות נוחות מסוימת נמנעת, אבל עדיין יש פה משהו שהוא, אני לא מצליחה לראות בו דבר מלבד התרסה ורצון לסמן טריטוריה וכוח. אתם יודעות, אנחנו מדברות כאן באמת על המרחב הציבורי, אבל אני רגע רוצה לקחת שנייה ולדבר דווקא על המרחב הפרטי. בסוף בסוף נשים, ילדות קטנות שגדלות כאן במדינה בקהילות שונות, באוכלוסיות שונות, ושומעות מדי פעם בתצורות שונות את המסר הזה שהן יותר מדי, הן שרות יותר מדי, הן מדברות יותר מדי, הן רועשות יותר מדי, בחסות ההלכה ובחסות התקנות. וגם ברמה האישית הפרטית בסוף, כל ילדה מול עצמה, כל אישה מול עצמה, בעיניי, דעתי האישית, היא שמדובר בדבר שהוא לא טוב, לא להתפתחות של הילדה הזו ולא להתפתחות של החברה שלנו כחברה בעלת ערכים ליברליים ודמוקרטיים. וגם אנחנו יודעות להגיד שבסופו של דבר,
ההנחה הזו שעדיין נצליח לשמור על השוויון גם אם נפריד, היא פעם אחר פעם מוכחת כשגויה. אי אפשר, ושוב כאן תכניסו את דעתכן, להפריד ועדיין להישאר שוות. אני חושבת שזה, שאי אפשר, וזה הוכח. ואני אגיד שכל המאבק על התפילה במרחב הציבורי, אם הקהילה שלי, הקונסרבטיבית, תרצה לעשות תפילה במרחב הציבורי, האלה שנאבקים על תפילה ועל מדינה יהודית, יגידו, לא, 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 אסור לך להתפלל במרחב הציבורי. כלומר, הם לא נותנים לנשים להתפלל בכותל, לקרוא בתורה, בכותל, רק נשים הם לא נותנים. כלומר, יש כאן, וזה קרה אותו דבר עם דין, יש כאן ניצול של הרגש היהודי, שיש לכל אחד ואחת מאיתנו. אנחנו כאן בגלל, וגם בגלל היהדות שלנו. נדר, אני חזרתי, הייתי בארצות הברית, חזרתי לישראל, אני רוצה לגור במדינה יהודית, אני לא רוצה לגור במדינה הלכה. ואני אאבק על זה, והרגש היהודי של יום כיפור הוא רגש מאוד מאוד חזק, לכן כל כך הרבה אנשים חלק ממנו. כן. אין חוק שמחייב לצום, אין חוק שמחייב לא לנסוע, והרגש היהודי משאיר את זה. וברגע שהופכים את זה למלחמה, ועוד אומרים עלינו שמי שנאבק על הליברליות, שהוא הבעיה היהודית. אתם, כל, באמת, אני לא מצליחה להבין איך הם כן. קוראים את, את ישעיהו פרק א' ולא אומרים, זה אנחנו, הוא צעק עלינו. אנחנו לקראת הסיום, אבל באמת באותו עניין שאני מדברת על הפרדה שהיא לא שווה, זה פוגש אותנו גם במרחבים נוספים, גם באקדמיה, גם לפעמים בתחבורה הציבורית ובעוד מקומות. ומלכי, את מבינה את הטענה הזו שאי אפשר להפריד ולהישאר שוות? אני מבינה, אבל אני חושבת שיש פה טענה שהיא טיפה יותר מורכבת. זאת אומרת, אנחנו כולנו מסכימות שיש מרחבים, יעל הזכירה מקודם את המרחב הטיפולי, יש מרחבים שבהם כדאי להפריד, ומלכתחילה צריך להפריד. אנחנו מכירות את זה מבתי ספר לבנות בלבד, במסלולים של מתמטיקה לבנות בלבד, אבל אנחנו באמת צריכות להבין מאיזה נקודה אנחנו יוצאות, אנחנו צריכות לראות מי יוזם את ההפרדה. האם זה גברים שמבקשים אותה, שהם הצד החזק, או שזה נשים שרוצות אותם. למשל, כמו במקרה של דין אביב, יש פה עניין שהוא טיפה יותר מורכב, ואני חושבת שגם לכן עיריית תל אביב היה לה יותר קשה להתמודד עם זה. אנחנו צריכות לראות מה השיח שמצדיק את ההפרדה הזאת. האם זה שיח שרוצה שלנשים יהיה יותר מקום, שלנשים תהיה יותר אוטונומיה על הגוף שלהם, או זה שיח שרוצה שגברים יוכלו יותר להשתלט על המרחב הזה. אני בן אדם שחי רוב חיי בהפרדה, בטח במקומות דתיים, יש לזה המון ערך, אני בוחרת בה הרבה פעמים, אבל אני חושבת שהדיון הזה הוא חייב להיות מורכב, חייבים לבחון את כל הדברים האלה, ולבחון כל מקרה לגופו, מתוך הבנה שהפרדה היא תמיד לא שווה. לפעמים אנחנו מסכימים לשלם את המחיר, כי אנחנו מקבלים משהו אחר, אבל אין ספק שאם אנחנו לא נמצאים ביחד, אז הצד שפחות קרוב למשאבים, וזה נשים, הוא יקבל פחות. כן, ואתם יודעות, אפשר לדבר רק בעניין הזה באמת שעות ארוכות, כי באמת יש כאן נושאים שהם מורכבים מאוד, גם מבחינה חוקית, גם מבחינה ערכית, גם מבחינה דתית, מכל כך הרבה היבטים, ובכל זאת, תודה רבה לכן על הדיון הזה. אני רוצה להגיד עוד משהו אחד. מילה בטח. אני רוצה לדבר, אני חושבת שהמשבר שמדינת ישראל נמצאת כרגע, הוא משבר שהשאלה איך נצא ממנו ומה החזון, לאיזה מדינה אנחנו נלך, האם זה חזון של שותפות של גברים ונשים שפועלים למען מדינה טובה יותר, או חזון של מדינת נשים, מדינת גברים, שאצל הגברים נמצאים הכסף והנשים שרות לנשים בלבד. בסדר? כלומר, לאן מדינת ישראל הולכת? הגענו לצומת, וימים יגידו אם נצליח לשמר את המדינה הזאת כמדינה יהודית ודמוקרטית, או מדינה יהודית והלכתית, ימים יגידו. יעל יחיאלי, מייסדת 50-50, ומלכי רוטנר, שותפה במנהלת, במכון החרדי לדמוקרטיה. תודה רבה לשתיכן על הדיון המרתק הזה, בעיניי לפחות. תודה רבה גם לצופות ולצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם מקבלי ההחלטות, החזירו את החטופות והחטופים הביתה עכשיו.